אנחנו בעצם עובדים עם השכל, חקירה של השכל. אוקיי, מי זה אנחנו? אנחנו בקבוצה. אוקיי, אתה באמת עובד עם השכל? זאת אומרת, אנחנו. תגיד, אתה, אני יודע. כמסגרת. נניח, לא? השאלה שלי בעצם, למה לא לעבוד ישירות עם התת מודע? בעצם לא לעקוף את השכל ולנסות להגיע ישירות לתת מודע. לא לעקוף את השכל? לעקוף אותו. אוקיי. את המודע. אני בעד. ראית איזה פשוט? עכשיו בוא ננסה להסביר, אם אתה יכול לעקוף משהו, אני בעד, לא משנה, אם אתה יכול לעקוף הכל, עוד יותר טוב. כי אם בסוף צריך להגיע לסוף, אי אפשר לזמן. לא משנה איך תעשה, תדל תקפוץ על השכל ונתת מודע, תלך ישר לסוף. ואם אתה רוצה, אתה יכול גם לעקוף את כל המהלך, פשוט תישאר במקום וזהו. כבר סיימת את הריצה. לא, אבל בוא ננסה להבין, מה זה בעיניך תת מודע? תת מודע זה אומר שיש תהליכים, נניח, אולי 99%. רק תשים לב סתם של דיוק, אני אמרתי, מה בעיניך זה אומר? אמרתי, תגיד, מה זה אומר בעיניך תת מודע? ואתה התחלת להגיד, תת מודע זה אומר. עכשיו, זה בסדר. אבל היה יותר גוני, בעיניי תת מודע זה אומר. אוקיי, בעיניי תת מודע זה אומר. אתה מסכים איתי? סתם, של דיוק. יכול להסכים לך את הדבר. לא. לא, אתה מבין למה... לא, כי אולי אני לדוגע מגדיר תת מודע אחרת. אתה מבין? אני חושב שאין שום סתירה בכלל. אני חושב שהשכל צריך לדלג עליו, וכל מה שאני מסביר אי פעם, זה צריך לדלג על השכל ולכן התת מודע. כן. זה הכל משחקי מילים. יש מילה שנקרא תת מודע, ועכשיו כל אחד מפרש את השיעור הזה, זה כמו אלוהים. יש כאלה שאומרים אלוהים זה ככה, יש כאלה שאומרים לא, זה משהו אחר. אז טוב או לא? תת מודע עצמו זה מהשכל. גם מה זה תת מודע? מה זה מודע? מה זה תת מודע? ומי אמר שתת מודע הוא הסוף? ומי מגדיר אותה? לכן זה קודם כל צריך להסכים על המינוחים. אז לכן רואו שאני אומר תת מודע אני מתכוון ל... שאני אומר שכל אני מתכוון ל... ולכן... כשאני אומר תת מודע אני מתכוון ל... נתחיל במודע? תהליכי חשיבה זה כמו מחשב שהמודע זה רק המסך. עכשיו נמצא כבר מסך כאילו. משהו רוצה כבר מסך. האוטפוט, האוטפוט. והתת מודע זה בעצם כל התהליכים ברקע ש... כל הסופסול. לא מסוגלים אפילו לעקוב אחריהם, כי הם תהליכים ברקע. יש את הסרוויסים, כל אלה שלא רואים, ויותר עמוק ויותר עמוק. מסוגלים לעקוב אחריהם, אבל צריך להיכנס פנימה. אם נדבר במונחים של ביולוגיה, יש כל מיני זרמים חשמליים וסיגנלים אלקטרוניים וסיגנלים כימיים, שהרבה מאוד גלגלי שיניים, שמסובבים מסובבים, בסוף גם יוצא משהו במודע. אוקיי. אבל העיבוד עצמו נעשה בכמות עצמה של גלגלי שיניים, שהמודע הוא רק חלק קטן של הסיפור, שהוא רק התצוגה בעצם. עכשיו, זה בהנחה שיש אצל הבן אדם הבדל בין התת מודע למודע. אין הבדל. לא, בהנחה שהוא לא יודע מה קורה לו בתת מודע. כן. דוגמה, אם על המסך עצמו של המחשב היית רואה כמו שאתה רואה את התוכנות, את האייקונים, גם היית רואה את כל הסרוויסים ואת כל הפעולות שהם עושים, כל הפונקציות שלהם. אז הכל זה במודע, הכל צריך לחוץ. אם היית רואה את ה-0-1 על המסך, הכל צריך... את התת מודע במחשב אתה רואה בעזרת... אבל זה רגע מה שאתה אומר. את התת מודע במחשב אתה רואה בעזרת דיבאגר, בעזרת... וגם הדיבאגר עצמו יש לו את התת מודע שלו, כי זה יש עוד את התהליכים ועוד את התהליכים, נכון? נכון. אני באתי להגיד שהבן אדם עצמו, אם הוא לא מודע ב-100% למה שקורה בתת מודע שלו, אז יש אצלו הבדל בין המודע לתת מודע, אבל אם בן אדם הוא שקוף למשתמש, למרות שזה בפירוש שהפוך, אבל אם הוא מבחינתו, אם אתה עובד על הדיבאגר עצמו, זה, והמודעות שלך זה בקוד, בסורס קוד, בקוד מקור עצמו, אז אתה כבר, אז המודע שלך הוא בתת מודע. נכון, הבעיה שלנו כבני אדם, אין לנו דיבאגר כנראה. אין לנו. לרובנו אין דיבאגר, צריך להגיע... לא, דיבאגר. לא משתמשים בו. הדיבאגר, דרך אגב, הוא כלי או חיצוני למחשב. דיבאגר רציני הוא בעצם חומרה נוספת, זה לא חלק מהחומרה הרגילה. אוקיי. ואם זה חלק מהמחשב, אז עושים שם בעצם הרבה מאוד, לוקחים הרבה משאבים. המחשב, כמו שאתה אמרת קודם, אי אפשר בעזרת הדיבאגר להבין את הדיבאגר עצמו. זה כל הדיבאגר של הדיבאגר. כן. עד אינסוף. כלומר, יש איזושהי רמה, כמה מכונה יכולה להבין את עצמה. כי הדיבאג הכי רציני זה לראות איך האטומים זזים ואיך תזוזת האטומים, איך היא יוצרת את תנועת הזה, שיוצר את תנועת הזה, שיוצר בסוף את האוטפוט על המסך. כי אחד כך וכך זיליונים שנים, האלקטרון לא זז כמו שאתה מצפה, ואז בעצם החשמל יזרום הפוך.
מהמינוס לפלוס ולא מהפלוס למינוס. אם תיקח את זה כמעט לקצה... סטטיסטית זה יכול לקרות. זה יצא, אם תיקח את זה כמעט לקצה, כמעט לקצה, בוא נגיד כמעט, מה שכמעט הכי סופים, זה אומר דבר זה 1 ו-0. זה לוגי, יש לך יש ו... לא, אבל גם אחרי... כן, אני יודע. יש ו... אני יודע, אני יודע. עכשיו שנייה, בוא נתרכז. אתה הלך לך על המשפט, אמרת, האם לא כדאי להתחיל ישר מהתת מודע, לדלג על השכל ולהגיע לתת מודע, נכון? אז קודם כל... אני רוצה קצת לחדד את השאלה אם אפשר, על מה אני מתכוון לדלג על השכל. כן, אבל בוא נלך עוד צעד אחד אחורה בסיפור. כששואלים האם לא כדאי לעשות משהו, צריך קודם כל להסכים על מה התכלית של הפעולה. כאילו, האם, כאילו, משהו צריך להיות מבחינת מבנה, קודם כל, האם אנחנו מסכימים שצריך X, בהנחה שהתכלית היא X, האם אתה חושב שיותר אפקטיבי לעשות את זה בצורה כזאת או בצורה כזאת, אבל השאלה מה התכלית בסוף? אז בואו קודם כל ננסה להבין מה התכלית ואחר כך נראה איך יותר טוב לעשות את זה ואז נלביש את זה לתוך תת מודע, מודע או כל מיני מילים כאלה ואחרות. אז בואו קודם נדבר מה התכלית בעיניך. מה אתה חושב שהתכלית? התכלית של מה? הוא התחיל להגיד, הוא אמר פה אנחנו משתמשים בשכל, האם לא כדאי להשתמש בתת מודע? לדלג. אבל איך אתה בלג? מה? איך אבל אפשר בלג? לא, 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 לא. לא אכפת לי אם אפשר לדלג או לא. השאלה היא זה ביחס לאיך אתה רוצה להגיע. כל דבר שאני רוצה להגיע זה פרשנות של השכל. לא משנה, אתה כבר נכנס עכשיו. אני אומר, קודם כל בוא נראה אנחנו מסכים בכלל על המטרה הסופית. אוקיי. לא אומר מה המטרה הסופית. המטרה להגיע למצב. ממנה נגזור את ה... אבל אתה מנסה להגיע את זה למקום אחר. המטרה היא להגיע בנפרדות למצב תודעה כזה שמאפשר לחוות את ה... המטרה? לחוות המטרה שלי. אוקיי, ספר, אז תגיד. למה לפחות המטרה שלך? המטרה שראיתי ראויה, לא המטרה שלי. אוקיי. אני חושב שהגעתי לזה. אוקיי. אבל אני חושב שמטרה ששווה לעבוד עליה, להגיע בנפרדות למצב תודעה כזה שיאפשר לך בעצם לחוות את השלמות. אפילו שאתה בתוך הנפרדות. אוקיי, נניח. עכשיו, מה זה אומר? אמרת קודם, אפשר לעשות כלום, אתה בעצם בשלמות גם כן, זה לא בכל מקרה. השאלה אם אתה יכול להגיע לאותו דבר. לא יודע, השאלה מה אתה מגדיר שלמות, אני לא יודע מה זה נקרא בכל מקרה בשלמות. שלמות זאת אומרת הבנה מלאה שבעצם... בוא נתחיל מההתחלה, מה בן אדם רוצה בתכלס? להרגיש טוב, נכון? זה הבסיס, לא? תראה, אנחנו לא רוצים לעשות שום דבר שאתה לא רוצה אותו. שהאדם לא רוצה אותו. אנחנו רוצים למלא את רצונו. מה ההנחה, מה ההנחה? קודם כל בוא נתחיל מה אנחנו רוצים. למלא את רצוננו, בפשיטות, בהכי בסיסי. בוא נחזור לדיוק. איך יש לנו רצון? לא, כי להגיד אנחנו רוצים להגיע לשלמות, בנפרדות, זה כבר לבושים של משהו יותר בסיסי. כן. אז בוא נתחיל מהכי בסיסי. הכי בסיסי, יש לי רצון, אני רוצה או למלא אותו או להיפטר ממנו. נכון? שלמה לא רוצה קצת להיפטר ממנו. אם יהיה איתך אמיתי, אני לא חושב שזה העניין. אז מה העניין? כאילו מה, אם אין לי רצון... אתה שואל אותי אישית, אתה שואל את בן אדם אופ אוקיי, לגבי אחד מיני. בעיניי, מי שהגיע לרמה מסוימת, הוא לא מעניין אותו בכלל, אם יהיה לו טוב או לא יהיה לו טוב. ככה אני מרגיש לגבי. בכלל? כן. שום שלב לא מעניין. שום שלב לא מעניין. ולמה הוא אחר? טוב, לא משנה, נו. אתה אומר שלא, אני אומר שכן. אבל נניח, האדם ממוצע רוצה לרמה. אגב, השאלה שאתה שואל, שאני שם לב לזה, כשאתה שואל את השאלות, שאנחנו שואלים את השאלות למה. השאלה עצמה למה היא בהנחה, שהיא הנחה לא מחייב שהיא נכונה. מסיבה. אנחנו עושים פעולות, מסיבה כלשהי. לא, גם אם אין סיבה, אז תגיד לי, אז תגיד לי, אין סיבה. לא, אני לא בטוח שגם אין סיבה. תגיד משהו. חייבים להגיד. בוא נראה ככה, לי נראה שלהרגיש טוב זה לא מעניין. לא, לא אכפת לי להרגיש טוב. יכול להיות שבן אדם רוצה להרגיש רע. בן אדם עושה כי הוא רוצה, כל אחד צעד אחד. מה שקורה, קורה, אין לזה משמעות. אני לא מחפש לשנות את המצב. אני לא רואה שום משמעות, נקרא לזה, ל-40 השנה הבאות שיהיו לי נניח כתובות או עוד, אין לזה משמעות. למה כן יש משמעות עבורך? לשום דבר. עכשיו, באופן מוחלט או לא באופן מוחלט? כי אם זה באופן מוחלט, איך אתה עושה פעולות? אם באופן מוחלט אין לך בראש אפילו לא טיפת משמעות לשום דבר, אז איך אתה עושה פעולות? אין לי שום טיפת משמעות. אז איך אתה עושה פעולות? שבא, אני אגיד לך איך אני עושה, אני עושה מה שבעצם... אני יודע שאתה עושה את מה שבא, אבל כשאתה עושה את מה שבא, תוך כדי שאתה עושה את מה שבא, אתה בעצם מזדהה... אני לא מכוון כלום, אני בעצם עושה רק מה ש... אתה באמת לא מכוון כלום? כן, מה שבעצם צץ לי בחוץ כאילו. אבל זה נכון, תראה, ברור שזה צץ לך לא בחוץ.
אבל אתה בוחר גם ללכת ימין או שמאלה. קצת לך בחוץ שלא יש מפגש. אתה צריך לשים בחוץ, זאת אומרת, ללכת ימין או שמאלה. אתה צריך לשים בחוץ, זאת אומרת, ללכת ימין או שמאלה. כמה מבחינתך בחווה שלך אין לך בחירה? אז מה זה אומר לך בחירה? זה אומר שאני כבר מודע לעובדה שאין לי בחירה. ואני בכלל לא מנסה להגיע לבחירה. אני מחכה כאילו למשהו שאני חושב בכל דבר ודבר. עכשיו, אתה עכשיו החוויה הזאת ממלאת אותך? דרך כלל, כשאני שאלתי אם החוויה הזאת ממלאת אותך ב-100%. עכשיו, דרך כלל, אני רוצה להגיד שכשאני שואל, לא משנה לי מה אתה עונה, אני יודע את התשובה לפני שאני שואל. ולא משנה מה אתה עונה, בסוף אני מצב שלי, אני אחליט אם אני חושב שאתה... עכשיו, אתה חושב שכאילו, לדוגמה, מבחינתי, בן אדם שחווה שטוען שאין לו בחירה, והוא חווה את זה באופן מושלם, לא יכול להיות שהוא חווה שהוא קיים, לדוגמה. אני לא יודע מה הכוונה, אתה לא חווה שאתה קיים. לא יודע, אתה יודע. מה זה אומר לא חווה שאתה קיים? אתה באמת לא חווה, כשאתה אומר אני, אתה באמת לא יודע למה אתה מדבר, למה אתה מדבר. זה סך שפה, זה מילולית, זה לא... לא, אבל תקשיב, אבל בחוויה שלך, כשאומרים שולחן, אתה באמת לא מבין מה זה אומר. אני מבין מה שאתה אומר מילולית. שומעים, בוא לכאן, אתה באמת לא יודע מה דיברו, באמת לא מבין. אני מבין שמישהו רואה אותי כקיים, מישהו חווה אותי כקיים ואומר לי בוא לכאן. אבל כדי להבין את זה אתה צריך להיות, שאתה אומר מישהו... אבל הוא טועה, לא באמת קיים. תקשיב, זה לא הוא טועה, תקשיב. שאתה אומר אני, למה אתה מתכוון? אני מתכוון למה שאתה מזהה כאני. אוקיי, לא. בראש שלך כשאתה אומר אני. אין איזה משמעות אותה. מה זאת אומרת אין איזה משמעות? אין איזה משמעות. אני לא חושב שיש איזה אני. אוקיי, בוא נניח שאין משמעות למילה אני. אבל המשמעות של זה שונה. האם בחוויה, מצד האמת, כשאתה אומר שולחן ואתה אומר אני, אתה חווה אותו דבר? כן, אני לא חושב שזה שווה. אני לא שואלים מה אתה חושב. אני לא חווה את זה. אני לא אכפת לי מה השכל שלך אומר. אתה בן אדם מאוד שכלי, מאוד אנליטי. אז אני אומר, אני לא חווה ששווה. אפילו לא כחוט השערה. אז למה שאני מדבר איתך? אז אני לא מדבר איתך, אז מה אתה שואלים לברוך? אז אני לא רציתי לדבר איתך. לא, לא, הנה, שמת לב, ביקשת לדבר איתי. כאילו, אתה מבחינתך מצפה שיתייחסו אליך שונה מאשר מתייחסים לקיר? לא. באמת שלא? יכול לתקור לי מסמר. טוב, בהפסקה, אם אתה צריך לתלות תמונה על משהו. אני לא... אוקיי, בוא נניח שזה כל מה שאתה אומר נכון, נניח. תבין משהו פשוט. רגע, אז בוא יש לי שאלה. אם כל הדברים, מה שאומרים נכונים, אז למה הוא רוצה לקפוץ לך בתמונה? לא, עזוב, הוא לא רוצה לקפוץ. הוא נתן לי כתיב. אני לא רוצה לקפוץ את זה כבעיה. למה? אבל למה אתה רוצה לקפוץ את זה? לא, הוא אומר, אין לי בחיר. הוא אומר לי, אני רובוט, והקפיצו לי את ה...